טוב, חברים, רוצים לספר לי על ההרצאה שלכם, שאתם ממש אוטוטו הולכים להעביר? אנחנו משתתפים בפאנל שנקרא הדבר הגדול הבא. הפאנל הזה בעצם מדבר על איך לאחרונה בישראל, ישראל הצליחה להדביק את הפער בטרנדים מוזיקליים. היא באה לפני כמה שנים, הייתה מוזיקה בינלאומית ופופ בינלאומי, והייתה מוזיקה ישראלית, ואנחנו עדיין היינו אוהבים פה או מוזיקה ים תיכונית או רוק, רף, עם לא אלמנטים חדשים, ובאמת מה שקרה בשנים האחרונות, ואפשר להגיד את זה המון המון תודה לבחור משמאלי, לא זה הוא, לג'ורדי ג'ורדליש, ובאמת המהפכה שהוא, אפשר אפילו לקרוא לזה מהפכה, אני חושבת, במוזיקת הפופ הישראלי, שהבנו שאפשר לעשות פופ ישראלי ופופ ישראלי טוב. פופ ישראלי לאו דווקא חייב להיות, תמיד אמרו שהים התיכוני זה הפופ הישראלי. דעתך על זה שהיא קוראת לברבי מוזיקה בלקנית? היא לא היחידה, קוראים לזה כן, הרבה מקדלגים את זה כמוזיקה בלקנית, כסטייל בלקני. אני גם נורא מסכים עם מה שהיא אומרת לגבי הז'אנרים, שזה נורא נורא מיושן, אני שמח שסוף סוף מישהו באמת אומר את זה. אני מרגיש שמוזיקת הפופ בישראל באמת הלכה לאיבוד באיזשהו מקום, ובאמת המוזיקה המזרחית קיבלה את הווייב הזה של הפופ, כי זה מה שפופולרי, זה מה שהרבה אנשים אוהבים. מרגיש שפעם היה ניסיון יפה ודווקא שהצליח לפופ, כמו לצורך העין רוני דואני, שתמיד ההפקות שלה היו רמה אחת מעל כולם, ואם זה הסבלימינל לצורך העניין עם האלבום השני שלו, שהוא היה, כן, הוא ראפר, אבל זה היה בעטיפה של פופ לחלוטין, כאילו, i5 כמובן וכל הדברים האלה, ואז באיזשהו שלב זה הלך לאיבוד, ועכשיו אני מרגיש שזה חוזר בתנופה קיצונית ממש, ואני מאושר מזה, כי זה מה שאני תמיד אהבתי לשמוע ולעשות, זה פופ, לא לקטלק את עצמי ולא לשים את עצמי בנישות. אז את טוענת שהבחור פה משמאלי, ג'ורדלי, שהוא אחראי על ה... כן, הוא בין הגורמים שאחראים לחזרתו של הפופ, ואני תוהה האם יש עוד גורמים. תראה, בגדול מה שקרה זה ברגע שהשירים האלה הצליחו, השירים שהם הפיקו ושהוא הפיק ועשה וביצעו סטטיק ובנהן נתן והצליחו ברמה הזאת, זה נתן לגיטימציה להכל, אתה יודע, זה מין כדור שלג כזה, זה התחיל בקטן וכולם הצטרפו לזה, ברגע שאתה רואה שמשהו מצליח זה גל, איך יודעים שמשהו מצליח, ברגע שאתה אומן הוא מצליח, זה ברגע שקוראים לטרנד השמחה. בואו ניתן טיפ לסטודנטים של הקריה האקדמית אונו, איך להפיק, להנפיק את הלהיט הבא שלהם. להיות אמיצים. אני חושב שמה שסטטיק ובנאל עושים זה משהו מאוד אמיץ. אין להם פחד, הם מוציאים מה שהם מרגישים, מה שמרגיש להם נכון, הם מוציאים. ואני מרגיש שעכשיו אחרי שהם יצאו, אז מה שהרבה אנשים מנסים לחכות מהם זה דווקא את האומץ הזה ודווקא לנסות להביא דברים שהם פשוט אחרים. אז ההצעה שלי זה פשוט לעשות דברים שונים לחלוטין. אל תנסו ללכת עם הזרם, תמיד תנסו לשבור שמאלה. תודה. תודה רבה חברים, תודה.